הבית בסדרה הראשונה. זה היה כמעט סיפור אהבה בתחילת קיומו של האום. יחסי הכוחות, המבנה והמתח הפנימי. Don't wait for the translation, yes or no. ערוץ הכנסת מציג סרטו של עמית ולדמן. In Israel in particular, the UN has become a very easy target. זה תלוי באום, וכרגע הוא עשה מעצמו שמו. יום שני, 10:30 בלילה, בערוץ הכנסת.